חשבנו בשבת קודש דבר שהוא קשה ביותר. התורה הקדושה, פרשת שבוע הבא שנכנסים, פרשת משפטים. מה זה פרשת משפטים? עם ישראל היה עד עכשיו בהתעלות הנפש עצומה ביותר. היינו בארץ מצרים, ממתת שערי טומאה, מקום הנמוך ביותר. הקדוש ברוך הוא נתן 10 מכות בארץ מצרים. ראינו בחוש את כל הניסים, את כל הנפלאות. ראינו בחוש את כל הדברים מעל הטבע, שהקדוש ברוך הוא שידד כל מערכות תבל. הקדוש ברוך הוא שידד את כל העולם כולו. כל העולם כולו שמעו וראו ניסים שאפשר לשער ולתאר מה שהיה בארץ מצרים. אחרי כן הקדוש ברוך הוא מוציא את בני ישראל מארץ מצרים בניסים ונפלאות, מכת בכורות, יציאת בני ישראל ממצרים, שזה ניסים מעל הטבע. אחרי יציאת מצרים הקדוש ברוך הוא קורע לבני ישראל את הים, שזה ניסים. ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, במראה מרכבה, שזה ניסים של פחד ואימה. אי אפשר לשער ולתאר מה היה בקריאת ים סוף, דברים שהשכל לא יכול להבין אותם. ורבותינו הקדושים אומרים שלא רק הים סוף נקרא לשתיים, אלא כל קיבוץ של מים בעולם נקרא לשתיים. וישמע יתרו, השמועה שמה ובא קריאת ים סוף. כל העולם כולו שמעו את הניסים, את הנפלאות, את הדברים הנשגבים, העילאים שהיו לבני ישראל בארץ מצרים בקריאת ים סוף. זה היה דבר עילאי, דבר קדוש ביותר. אחרי כן מתן תורה, שזה דבר נשגב ביותר, והם רואים את הקולות ואת הלפידים וכל משה ידבר והאלוקים יענהו בקול, דברים נשגבים שאפשר לשער ולתאר מה היה במתן תורה. אם כך אנחנו עוברים דבר על דבר של דברים נשגבים, דברים עילאיים שהיו לבני ישראל מארץ מצרים, אחרי 210 שנים של גלות בארץ מצרים, דברים נשגבים ועילאיים שאפשר לשער ולתאר. בני ישראל בספר בראשית היו בודדים, היה כל אחד משפחה, אברהם, משפחה, יצחק, משפחה, יעקב, כבר התחיל להתגבש. ספר שמות, ואלה שמות בני ישראל, כבר התחיל להיות לנו שם, התחלנו להיות עם, הנה עם יצא ממצרים, התחלנו להתארגן להיות עם. יצאנו ממצרים, עברנו ניסים ונפלאות, עברנו קריאת ים סוף, במתן תורה כבר נהיינו עם ישראל. אגרנט אומר, עד מתן תורה היינו משפחת ישראל, וממתן תורה נהיינו עם ישראל. עם הנבחר, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, נהיינו עם הנבחר, נהיינו עם ישראל. אחרי כל ההתעלות הנפש העצומה הגדולה ביותר, קריאת ים סוף, 10 מכות בארץ מצרים, מתן תורה, פרשת שבוע שאנחנו נכנסים, פרשת משפטים. מה זה משפטים? פרשה כשמה ככה, משפטים. הפרשה מחולקת לשתיים, חצי מהפרשה זה משפטים פליליים כביכול, שאדם עבר עבירות, שזה דבר שיש על זה עונש, וחצי זה משפטים אזרחיים, נזק בין אדם לאדם, עושים בנזק בין אדם לאדם. ובסוף הפרשה אנחנו רואים שכל בני ישראל מלווים את משה רבנו, יושבים עושים סעודה, ומשה רבנו עולה לשמיים 40 יום ו-40 לילה להוריד את התורה. ככה מסתכמת פרשת משפטים. אנחנו מתחילים מתחילת ספר שמות, שעם ישראל מתגבש בארץ מצרים, את המכות, את פרעה, דם, צפרדי הכינים, מרוב 10 מכות, מכת בכורות, בני ישראל יוצאים ממצרים, קריאת ים סוף, והאמינו בשם משה עבדו, מתן תורה, אחרי מתן תורה, בני ישראל, הקדוש ברוך הוא נעם, הקדוש ברוך הוא נותן להם את המשפטים, חוקים, זה פלילי, זה אזרחי, הקדוש ברוך הוא מפרש את כל הדברים, נותן לנו את הפרטים של יום יום, איך מתנהלים, ואחרי כן משה רבנו סוף הפרשה, הולך עם עם ישראל, עם הזקנים ועם אהרון, לאיזה מקום, להר סיני, לקצה של המחנה, ושם ויסדו אוכלים, ומשה רבנו עולה לשמיים 40 יום ו-40 לילה, להוריד את הלוחות הראשונות, ושם אחרי כן היה החטא של בני ישראל, חטא העגל וכו' וכו'. אז פרשת השבוע מתחילה בחוקים ומשפטים.